חצי שנה. וברכבת האחרונה שנסעתי, אז זה היה בדרך לבייג'ינג כדי להגיע לשדה תעופה, רכבת של איזה 20 שעות, ועליתי עם ככה תיק, מזוודה, גיטרה, וברכבת בסין מוכרים כרטיסים גם בעמידה כשאין מקום. היה מפוצץ. ככה התחילו לעזור לי, לקחת לי חלק מהציוד, לשים אצל כל מיני אנשים, ואת הגיטרה מישהו לקח ושם מושב מתחתיו, ככה 2 שורות לפניי, ואני יושב מדבר עם הסיני שיושב לפניי, ואחרי איזה 20 דקות פתאום הוא קולט שהייתה לי גיטרה, ומתחיל לעשות לי ג'יטה. אני אומר לו, ממש טוב, זה לא הולך לקרות, והוא ויתר, אבל ההוא שהגיטרה הייתה מתחתיו, פתאום קלט שיש גיטרה מתחתיו, הוא מרים את הראש, ואז הוא קולט זר אחד, בקרון שלם של סינים, והוא מתחיל להגיד ג'יטה, והוא בא קצת יותר רחוק, אז פתאום כל הקרון קלט את זה, ותוך איזה דקה, מיליארד סינים באיזה כיפה מעליי, כבר הוציאו את הגיטרה כמובן, ודחפו לי אותה ליד, ככה בסינים, ולא נותרה לי יותר מדי ברירה, ניגנתי להם את הקטע הבא, זה נקרא ארגז חול.